כולנו חברים. כתבה ריקי זקן. אל הגן הגיע חבר חדש וקצת אחר. מעט מאוד אומר, אף פעם לא ממהר. יש לו קצב משלו, ולעיתים הוא דובי לולו. חבר חדש וקצת אחר. טוב שהוא הגיע בדיוק לכאן. טוב שהוא יצטרף אלינו לגן. בקצב שלו הבנו גם אנו, כי חברים הרי כולנו. בקצב שלו הבנו גם אנו, כי ככה לפעמים כולנו. חדשים וקצת אחרים, לפעמים מעט מאוד אומרים, לא תמיד ממהרים. ולכל אחד מאיתנו קצב משלו, וכל אחד מאיתנו לעתים הוא דובי לולו. הבנו גם אנו, חברים הרי כולנו.